אם רוצים לתת משהו לאדם, והנותן מפחד שאם ייתן לו, תכף על המקום, בזמן שהמקבל מבקש ממנו, אז המקבל לא ידע להעריך את הנתינה, והוא בטח יאבד את זה, או שיהיה אנשים שיקחו ממנו את הדבר. והיות שהנותן יודע את החשיבות שבהדבר, לכן הוא לא רוצה שהמקבל יקלקל אותה, לכן הוא לא נותן לו את הדבר מה שהוא מבקש ממנו תכף על המקום, אלא הוא רוצה שהמקבל יבקש ממנו הרבה פעמים, כלומר שעל ידי הביקוש יתרקם אצל המקבל צורך להדבר, אחרת הוא מוכרח להפסיק מלבקש, ובזמן שהוא לא זז ממנו מלבקש, זה אי אפשר להיות, רק באופן שבכל פעם ופעם הוא מוכרח להבין את הנחיצות שבדבר. זאת אומרת, אם הוא רוצה לבקש ממנו עוד הפעם שהנותן ייתן לו, מוכרח האדם לתת מחשבה אם באמת חסר לו את הדבר, שרק אז יש לו כוח לבקש עוד הפעם לאחר שכבר ביקש ולא קיבל מענה על שאלתו. וזהו מטעם שאין אדם יכול לבקש בקשות למי שאינו מתעניין בבקשותיו. אולם, היות שהדבר שהוא מבקש הוא דבר נחוץ, שזהו עניין שכל החיים תלוי בזה, לכן הנחוצות שבדבר אינו נותנת לו מנוחה. והוא הולך אפילו למעלה מהדעת, לבקש כל פעם עוד פעם, היות שאין לו לאן ללכת, כי בלי דבר זה, שהוא מבין שזהו החיים שלו. הוא אומר שכל החיים הוא בשבילו דבר מיותר, היות שהוא בא לידי הרגשה שבשביל שאר הדברים אין כדאי לחיות.